אז בואו נדבר על הדרך למימוש זכויות מול הבירוקרטיה, במסלול ברור של 5 שלבים. הרעיון הוא פשוט, לקבל את מה שמגיע בלי להילחם כל הזמן במערכת. רבים מרגישים שההתמודדות מול גופים כמו ביטוח לאומי היא פשוט מתישה. כל התחושות האלה פשוט מקשות להתקדם ולדרוש את מה שמגיע. אבל יש גם דרך אחרת. דרך שמציעה ליווי ברור, אישי ורגיש. העיקרון המנחה פה הוא לראות את האדם ולא רק אותיק במערכת. זה בעצם ההבדל בין להיות עוד מספר במערכת לבין לקבל ליווי אישי. חשוב להבין, הליווי הזה נולד מתוך ניסיון אישי והבנה עמוקה של הקשיים. אוקיי, אז איך זה עובד? בואו נצלול למסלול של 5 השלבים שעושה סדר. זאת תהיה מפת הדרכים שלנו, מהשיחה הראשונה עד להחלטה. בואו נתחיל. הכל מתחיל בשיחה הראשונית. שיחה כנה, כדי לבדוק אם בכלל יש טעם להמשיך. אם ממשיכים, חותמים על הסכם ברור. הכל שקוף, בלי הפתעות בתשלום. בשלב הזה, אחרי קבלת אישור כמובן, בודקים לעומק אילו זכויות קיימות. עכשיו מגישים את הבקשות. כאן נדרש שיתוף פעולה כדי לאסוף את כל המסמכים. וזה חשוב, לא נשארים לבד בהמתנה. הליווי ממשיך עד קבלת התשובה. אז על אילו זכויות בעצם מדובר? בואו נראה כמה דוגמאות. הסיוע מכסה קשת רחבה של תחומים, מקצבאות, דרך טון נכה ועד להנחה בארנונה. רגע, חשוב להעביר נקודה. עולה הרבה השאלה האם זה ייעוץ משפטי. התשובה היא לא. זה לא ייעוץ משפטי, אלא ליווי מתוך ניסיון מעשי. אבל מה קורה אם בסוף לא מגיע כלום? זה חשש שרבים מעלים. כאן החנות היא מעל הכל. כבר בשיחה הראשונה תהיה הערכה כנה של הסיכויים. כי לפעמים גם אם לא ממשיכים, שיחה אחת יכולה לעשות המון סדר בראש. וזה חשוב לזכור, כל התהליך הזה מתחיל בשיחה אחת. פשוטה, בלי שום התחייבות. וזה משאיר אותנו עם השאלה, כמה שינוי שיחה אחת באמת יכולה ליצור?